אני רוצה להאמין ש... שנבחרי הציבור בבית הזה עושים בשישים ימים האלה שעברו, מעל שישים ימים כבר, חשבון נפש עם עצמם, ש... שהמחשבות מלוות אותם, שהמצפון מלווה אותם. אני באופן אישי מרגישה שאני מקדישה כל דקה פנויה שיש לי פשוט לחשוב, לחשוב מה הדבר הנכון. לחשוב מה התפקיד שלי בבית הזה, לחשוב איך אני יכולה להרבות טוב, איך אני יכולה לעזור, איך אני יכולה לסייע לתקומה של העם הזה. ואני רוצה להאמין שגם אנשים אחרים בבית הזה חושבים עם עצמם ועושים חשבון נפש עם עצמם, כי בזמן שאנחנו פה, ממש עכשיו, פיזית, מוגנים, גם מוגנים פיזית, גם מוגנים כלכלית ובעוד היבטים אחרים. יש הרבה אנשים שלא מוגנים. יש את החיילים שלנו שנמצאים בשדה הקרב, שהסכנה נשקפת לחייהם בכל רגע ממש, שחלקם מילואימניקים דואגים למה יקרה לפרנסה שלהם ביום של מחר, הם דואגים לעסקים שלהם, הם דואגים לעבודה שלהם, הם דואגים למשפחות שלהם. ויש אפילו את, את האוהל של משפחות החטופים שנמצא ממש פה מחוץ לכנסת והם יושבים שם בגשם והלב שלי נקרע כל פעם שאני עוברת שם אני חושבת עליהם ועל מה עובר עליהם כל יום, כל בוקר אני חושבת שרובנו לא, לא ישנו בחודשיים האלה ו, וזה עוד כלום לעומת מה, ש, מה שהם חווים ועוברים